כל העולם שבניתי. עשיתי גם חגגתי קריסמס כאן. כאן השלג, דגל אוקראינה, הבית שלי. כאן זה עוד בית, כאן זה ניסויים שעשיתי. נכנס קודם לעולם בית הזה. אני מנסה, עדיין כמעט ולא עשיתי פה כלום, אבל יש משהו זה בשביל לזכור את זה, וגם זה, זה כאילו אוטומטי כזה, כדי ש... קצת עצים, תתעלמו מכל המפרצות, קצת שלג, כניסה, אתם תראו שכתוב סיפר פל. סיפר פעם להגיד לכם מה זה, זה השם משפחה שלי. זה הסלון, זה כזה שולחן, זה מקרר שבאמת פועל. זה המטבח, חוגה כזה של ברז, טלוויזיה. כזה... לא במקום, הנה וזה גם לא תמיד עובד, וזה בשביל תהיה למטרה, וזה כזה, וזה מיטה. טוב, אז זה היה היום שלנו, מקווה מאוד שנהנתם, תשימו סאב וביי.